מה קורה ברווזים, אז הפעם הלכתי על הלוגו של קפה קפה. לפני שנתחיל, אם אתם אוהבים את התכנים שלי, אל תשכחו להירשם את האקדמי. פתיח ומתחילים. אז אני רוצה לשכפל את המעגל דרך לכאן, אני מעט אתקין אותו, אשנה לו את הצבע לחום קפה, ואני משכפל גם את הטקסט לכאן, ואני רוצה לתת הרגשה שהלוגו הזה נמצא בתוך ספל קפה. אז אני מייצר עוד מעגל פה מסביב, מייצר פה מלבן קטן, גורר אותו לפה, כדי שנקבל את ההרגשה של ספל ממבט על, ועוד משהו קטן שאני חושב שיהיה מעניין זה קצת לשחק עם הצבעים, אז אני אקח את הטקסט העליון ואני אעשה אותו מעט יותר קטמטם. זו התוצאה חברים, תכתבו לי בתגובות מה אתם חושבים על הגרסה שלי, ואם אתם רוצים שאני אעשה לוגוים לעוד מותגים, אל תשכחו להגיב, נתראה בסרטון הבא.